זה היום ההילולה של כבוד מורנו רבי נתן מברסלב. כולנו, כל מי שיודע, יודע, ומי שלא יודע, גם צריך לדעת. שממש כולנו חייבים לרבי נתן את הכל. כי רבינו העיד עליו שאם לא היה רבי נתן, לא נשאר מהרבינו. שום דבר, שום כתב לא נשאר מהרבינו. שום, כל מה שיש בברסלב, הכל רבי נתן המשיך את הכל. לכן, כולנו צריכים להתפלל שנזכה להיות תלמידים טובים והגונים ונאמנים ותמימים כמו רבי נתן. אמן כן יעשה.